פעם אפשר לראות פה מה כאן קורה, אתם רואים פה מול היציאה מרחוב הרקפות, אבל הם קרתו פה עצים. בואו נלך לבדוק, הם גילו סוף סוף כי הם עבדו פה שפה פרוץ. טוב, אז הם לא גילו אם הגדר פה פרוצה, אני לא עוברת אותה. עבדו פה, עבדו פה. הם יודעים, הנה יש פה עסקורית, היו פה כמה צהורים יפים מאוד, בשמה הם קרטו אותם. פעילו את זה, מה שיש פה. הנה המעבר, אפשר להגיע לגבעת העמדות, לא כך יפה. אני לא עוברת את הגדר. מזל שעץ החרוב הזה שרד, מי יודע, שם הם חתכו, קרתו עץ ענק של אורן. אז אולי גם הם יחליטו שהחרוב הזה מפריע להם. תוליתי עוד פעם לעשות עם צהובים. יש תושב בגבעת נשר שכל הזמן מסיר אותם. נחשו למי הוא הצביע. הצביעו לי. הנה. רואים? סרטים זרוקים. יש לי מלאי.